יש לו כוחות, חד משמעית. הבאבא ג'ובה, המקובל שיעזור לכם להתקבל. שנה חיפשתי עבודה. באתי לבאבא ג'ובה, למחרת מצאתי עבודה. זה עסק לשייבות של אבא של אשתי. באבא ג'ובה, ברכות, קמעות, פתיחה בקורות חיים. נעים מאוד, באבא ג'ובה, לא לגעת, אני כדור. תתקרב אליי, לא פיזית. חזרתי מדרום אמריקה וחיפשתי הרבה זמן עבודה. ולא קיבלו אותי כי אמרו שאין לי ניסיון. אז אמרתי להם, תיקחו אותי, יהיה לי ניסיון. אמרו לי, אי אפשר, לא יכולים בלי ניסיון. אז אמרתי להם, אז רק לניסיון. ויתן לו ניסיון כחול אשר על שפת הים, ויצנע בקורות חייו את כל תקופת דרום אמריקה, על כל קקטוסיה, קקילותיה, סרטיה ודולפיניה. רק אצל הבאבא ג'ובה, ברכה לביטוח מנהלים. בורא פריקופת הגמל. ברכות לקבלת רכב חברה. עמוצי רכב מינליסטים. וברכה להעלאה בשכר. תחזור אחריי. אם לא יעלה את שכרי, אם לא יעלה את שכרי, תדבק לשוני, תדבק לשוני. לתחת בוסי. מי שברך טייקוננו הוא יברך את שירן בן ישי, ויזכה אותו במזדה 3 או סולרני דור 3, וייתן לו ברכה בחשבון העו"ש. ועכשיו ישבור הבקבוק ויאמר את הברכה. בבקשה. יאמר את הברכה. שברת, שילמת? אמן כן יהי רצון. תשמע, אני חיפשתי המון זמן עבודה בתור מנהלת שיווק, באמת המון, ואני שלחתי המון קורות חיים, אף אחד לא חזר אליי. ואז אמרו לי ללכת לבאבא ג'ובה. הוא אומר לי, תבדקי את כל המזוזות בבית שלך, ותבדקי גם את הפקס. הכבל של הפקס, זה היה מנותק. ותעקוף יריבותיה ומלעיזותיה, ותתברך במכונת קפה פרטית במשרדיה, על כל קפסולותיה וצבעיה, מן. באבא ג'ובה, כל הקמעות, כל הברכות, כולל סגולה לקורות חיים. תראה, בקורות חיים יעשה לו כלל. כל המגזים, הרי זה משובח. אני חיפשתי עבודה כטייקון במשך די הרבה זמן. וחברים אמרו לי, אתה חייב ללכת לבאבא ג'ובה. והדבר הראשון שהוא אמר לי, איך שהוא ראה אותי, אני לא אשכח את זה. אתה חייב תספורת. דחוף. ועכשיו חדש, מיוחד לרעיונות עבודה, מי פסמים בניחוח ביטחון עצמי. New fragrance by באבא ג'ובה. הבאבא ג'ובה, אנחנו ממליצים. עם כל הכבוד לבאבא ג'ובה, היכנסו ל-All Jobs. כל המידע למציאת עבודה. All Jobs, C-O-I-L, להיות האחד שמקבל. וילחץ כאן ועכשיו ויזכה להיכנס בשערי מתחם התוכן. לא, למי אתם חכים? המשיח כבר לא יבוא. אמא! זוזי! תזוזי שלא ילחצו עלייך, אמא! אני מצטער שאני ככה לוחץ, אבל אני מתוגמל פר קליק. תלחצו. פה תלחצו. איפה ללחוץ? פה? אתם לא סגורים על עצמכם, ללחוץ כאן או כאן. פה תלחצו. או פה. איפה שזה נמצא תלחצו.